ערב טוב. כמו שאירב הציג אותי, אני מנהלת סמינר הפעל וחיה בקורפרטיב שקוראים לו קיבוץ כבר כמעט 50 שנה, אני חברת קיבוץ הוראה. ובאה לדבר בשבחי הקורפרטיב, למרות שיש כאלה שחושבים שעבר זמנו, שהוא אנכרוניסטי ושצריך כבר לדבר. אז כמו שכולנו יודעים, ואני מניחה שההיסטוריה פה גם הצעירים מכירים, מדינת ישראל בעצם קמה על ידי התנועה הקורפרטיבית. הבעיה היא שאנחנו כנראה חזקים יותר בלהקים, שזה נוגע ללקיים את מה שהקמנו, אז יש לנו כבר כמה בעיות, אי אלה. אנחנו רואים את זה בימים אלה. על כל פנים, את המדינה הזאת הקימו תנועות קורפרטיביות. רוב ההתיישבות בארץ עד היום היא התיישבות של אגודות שיתופיות, גם המושבים, גם הקיבוצים, מושבים שיתופיים, וסוגים שונים של אגודות שיתופיות. הייתה בארץ קואופרציה מפוארת ביצרנות, בתעשייה, בשירותים, ואגד ודן היו בזמנו ספינות הכתר, אגד נשאר, דן כבר לא קואופרטיב, הוא כבר חברה פרטית, שהתחייבו במדינה הזאת להגיע לכל פינה בארץ ולכל מקום ונתנו שירות לכל אחד. טוב או רע, זה כבר סיפור אחר, אבל הגיעו לכל פינה בארץ. היו מאפיות קואופרטיביות, היו בתי דפוס, היו מכל הסוגים באמת קואופרטיביים. הצרכניות הקטנות שקמו והפכו אחר כך לקואופ, שגם הוא כבר הופרט ופורק, והריבוע הכחול, כן, כבר איננו קואופרטיב, רק קואופ ירושלים נשאר קואופרטיב בעקשנות, החברים לא רוצים לפרק אותו ואנחנו גילים בהם. כך שהתהליך הזה של הפרטה ופירוקים תופס אותנו בכל השטחים כמעט. ואנחנו תמהים מאוד על כך, למה בעולם הגדול הסיפור הזה מצליח, הוא מסגשג, גם בארצות קפיטליסטיות, גם בארצות מתפתחות. הקואופרציה אדירה ותנועה קואופרטיבית, תנועה קואופרטיבית של מיליוני אנשים, ואצלנו הכל הולך מופרט, יש אטומיזציה, גם בתוך הקיבוץ שלי יש תהליך של שינויים והליכה עם רשת ביטחון ולשכר דיפרנציאלי, עוד לא הגענו לזה, אבל אנחנו בדרך ומדברים ויש קיבוצים שכבר עשו זאת. במושבים, אני הופעתי לפני מושב נקיות, חבורה שברמות, באזור מנשה, היו שם ערביות יהודיות ממושבים ומקיבוצים. הקיבוצניקיות עוד איכשהו הקשיבו, הערביות די התלהבו והתעניינו, המושבניקיות אמרו לי, אני לא רוצה לשמוע יותר על אגודה שיתופית, זה אכל אותנו, זה הרס אותנו, ומאשימים את האגודה השיתופית לא בצדק. לא אגודה שיתופית חיברה, זה סיפור נפרד, אבל יש תחושה שזה מה שהרס אותנו, ואסור לעשות אגודות שיתופיות, ובכלל יש בריחה משיתוף היום, עם ועדת בחר היום שממליצה לממשלה לעשות כל מיני שינויים במה הבנקים מאיזה שירותים יקנו. רוצה לסגור אגודות שיתופיות שהן קופות גמל. למה מוקים שיתופיות? מוטב שתהיה לחברה פרטית. יש איזה פחד מכל דבר שהוא שיתופי. מראש, בלי לבדוק אם זה טוב, אם זה לא טוב, אם זה מועיל, אם זה לא מועיל, יש איזה פוביה של שיתופיות ובורחים ממנה. וחבל. אז אנחנו שואלים את השאלה מה קרה. לפעמים אני פעם שאלתי יהודי שהרבה שנים ניהל אגודה שיתופית שהיא מאפייה, היה בחבורה המייסדת ובהנהלה של המאפייה, ובסוף ימיו שאלתי את הבן שלו, לא אותו, מה אבא שלך אמר באמת על האגודה השיתופית? למה הקואופרטיב לא מצליח בארץ? אז אבא שלו אמר שהקואופרטיב הוא רעיון נפלא, רק כנראה לא ליהודים. אז על זה תמיד אני מצרפת בדיחה שיהודי הגיע לשמיים, ומסכן, הוא עשה הרבה חטאים בימיו, אמרו לו, חביבי, אין מה לעשות, אתה הולך לא לגן עדן, אתה הולך לגיהנום. תיגש לחדר ממול, יטפלו בך. ניגש לחדר ממול, וגיהנום יושב, עומד שם שולחן ענק, באמצע השולחן יש אוכל, מסביב יושבים אנשים, ויש להם מזלג על דקר ארוך ארוך, הם צריכים לשבת מסביב ולהגיע עם המקל הארוך הזה למזון ולהכניס לפה. אז הם מגיעים אל המזון, אבל להכניס עם הדקר לפה לא עובד. אז מה הם עושים? ג'וני מאכיל את, אני יודעת מי, את ג'ימי, וג'ימי מאכיל את ג'ורג' וג'ורג', וככה הם מאכילים אחד את השני, מצליחים להסתדר. אומר היהודי, לא נורא, אפשר להסתדר. אז המלאך אומר לו, רגע, טעיתי, אני נכנסתי אותך לגיהנום של הגויים. אתה בחדר השני, בגיהנום של היהודים. נכנס לחדר השני, אותו סיפור, אותו שולחן, אותו מזון, אותו זה, יושבים האנשים ולא אוכלים.
אז הוא אומר לי, אנקל, אנקל, ראיתי אצל הגויים, זה עובד, תאכיל את שמר, מה הבעיה? והוא יאכיל, שאני אאכיל את שמר, הוא ימות קודם עד שאני אתן. אז כנראה, אולי יש בנו משהו הזה, ההישגי, התחרותי, אני לא יודעת מה בעם המשוגע הזה, שלא נותן לנו להתאגד, אבל עובדה שבמשך שנים רבות היינו מוצלחים וטובים בזה, והקמנו דברים מפוארים, ואין סיבה לא לנסות להחיות את זה ולחזור לזה. אז זה מה שאנחנו מנסים לעשות קצת בכוחותינו הדלים בסמינר רפאל, עם חבורה של אנשים טובים מסביבנו. כן, בבקשה. איפה כן עובד הקואופרטיב? איפה? איפה כן עובד הקואופרטיב? ספרד. איפה, אני מיד אספר. אז בואו נגיע לאיפה זה כן עובד. בעולם, כולו. בארצות מתפתחות, בהודו, בסין, באפריקה, בארצות הברית, בקנדה, ביפן, בכל מקום שאתה רוצה, יש קואופרציה פורחת. עכשיו, התנועה הקואופרטיבית בעולם היא בת 780 מיליון בני אדם שחברים בקואופרטיבים. אני לפני שנה נסעתי לכנס של ICA, של ברית הקואופרציה הבינלאומית באוסלו. ישבתי שם ובאמת התרגשתי באולם. 800 איש ישבו באולם וכל אחד מהם ייצג מיליון בני אדם בעולם של חברים בתנועות קואופרטיביות. זאת תנועה שמדברת על, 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 על כלכלה עם פנים אנושיות, על, על כלכלה יצירה של עסקים, אבל עסקים שמנוהלים דמוקרטית, ושלכל אחד יש מניה שווה בעסק, ולתפארת העולם כולו, הדבר הזה קיים. חברים, אמרתי, 780 מיליון בני אדם, ב-658 אלף קואופרטיבים ברחבי העולם, ביותר מבערך ב-120 ארצות, ותמצאו אותם בכל מקום. כדאי להיכנס לאתר של ICA, כדאי להיכנס לאתר של מונדרגון, דרך כלל יגיע לדוגמית הזאת ששמה מונדרגון, שאנחנו עולים אליה כמו למקה. פעם הם היו באים אלינו ללמוד מה עושים בתנועה הקיבוצית וחוזרים לשם, היום אנחנו לומדים מהם. והקואופרטיבים הם מכל התחומים ומכל הסוגים. כשמבקרים באנגליה, אז יש שם, למשל, אחד הדברים הבולטים שראיתי, שם קואופרטיבים של בריאות, עד קואופרטיבים של קבורה, ועוד כל החברה קדישה שלהם הם קואופרטיבים. בארץ אפשר לעשות את זה, למה לא? אפשר לעשות קואופרטיב תחליפי לחברה קדישה ולהתחרות בהם, אלטרנטיבי. עכשיו, למה זה טוב? למה במקומות אחרים זה עובד? כי הקואופרטיב יש בו מה שנקרא בעידן הגלובליזציה, אנחנו מדברים על גלוקליזציה. יש בו השילוב הזה של הלוקלי, של המקומי, של הקהילה, של קבוצת אנשים שמתאגדת ועושה דברים ביחד. זה יכול להיות שירותים, וזה יכול להיות יצרנות, תעשייה, זה יכול להיות חקלאות, וזה יכול להיות אומנות או כל דבר, או שיווק או מה שתרצו. עושה דברים ביחד, בתוך הקהילה, בקשרים אנושיים זה עם זה, לא אדם לבדו, ויחד עם זה היא מחוברת לרשת בינלאומית ענקית כזאת, כמו ICA, שזה 800 מיליון בני אדם. והיא יכולה לעשות עסקים עם הרשת, והיא יכולה ליצור קשרים וכן הלאה וכן הלאה. אז יש בו גם הלוקלי וגם הגלובלי, מתאגדים ביחד ונותנים אפשרויות. זה ארגון גמיש למדי, שיכול להשתלב גם בשוק החופשי, אבל לשמור על עסק שהוא בניהול דמוקרטי, שהוא ניהול שוויוני, שהוא באמת, כמו שאמר קודם, הוא לרווחת חברה ולא בשביל לעשות רווחים של אחד שהוא בא לחברה או כמה ששולטים בחברה. והוא מנצל תכונות של שוק חופשי, אבל שומר על מסגרת של צדק סוציאלי ועושה דמוקרטיזציה של הכלכלה. ועל זה אנחנו מדברים, שזה דבר טוב, אם עושים אותו נכון. זה שעשינו אותו לא נכון בשנים קודמות, עוד לא אומר שהוא לא כדאי לעשות אותו, ולא כדאי לנסות לעשות שוב עם שיפורים ותיקונים. למשל, אחד הדברים שגרמו לחיסול קואופרטיבים בארץ, הוא שבניגוד למונדרגון, שאני תכף אגיע אליו, ולתנועה הקיבוצית, אני בקיבוץ למשל, כשאני עוזבת את הקיבוץ ומפרקת את האגודה, אני לא יכולה לקחת איתי פרה ובניין ומשהו. כלומר, יש לי חלק בהון המשותף, אבל אני אף פעם לא יכולה להגיד, תנו לי את כל המניה שלי, אני הולכת איתה. ההון המשותף נשאר של התאגיד. חבר בקואופרטיב, שתמיד שומרים משהו, ההון המשותף של התאגיד,
יכול לקבל את הדיבידנדים שלו, את הרווחים אם היו, אבל הוא לא יכול לקחת את כל ערך המניה שלו וללכת עם זה ולשאיר את התאגיד בלי כלום. מה שקורה אצלנו זה לא כך, זאת אומרת, יש חוקים אחרים, לכל תאגיד יש כללים שלו, גם בארץ. חוקי האגודה השיתופית בארץ, אנחנו בדיוק לפני שבוע, אני הבאתי חומר, מי שהתעניין, יש לי פה סיכום של כנס שעשינו לפני שבועיים, שרשם האגודות השיתופיות דיבר על זה. אנחנו חיים פה עם חוק מנדטורי שבעצם הוא בא, חוק האיגוד השיתופי, הוא בא אלינו מהודו, הותאם לארץ ולא השתנה כבר משנות ה-30. אז הגיע הזמן לשנות אותו, ועובדים על זה עכשיו, ואורי זליגמן, רשם האגודות דיבר על זה. מי שרוצה לקרוא, אני הבאתי את הסיכום של הכנס הזה. על כל פנים, יש כללים שונים, ולכל תאגיד יש תקנון משלו. התקנונים שיצרנו בארץ היו כאלה שחברי אגד, ברגע שהם עשו כסף טוב והתעשרו, או הקואופ, ריבוע כחול, לא כדאי להם יותר לשמור על התאגיד, כדאי להם יותר לפרק אותו. או חבריי היום בהתיישבות עושים את זה עם תנובה, יש היום מאבק גדול על הפרטה ופירוק של תנובה. שרוצים להנפיק אותה בבורסה, ולשם כך לפרק את האגודה השיתופית ולהפוך אותה לחברה פרטית. למה? כדי לעשות כסף. אז נכון שאנחנו צריכים את הכסף בשביל לעשות פנסיה לקיבוצים, הכל בסדר. אבל השאלה היא למה צריך בשביל זה לפרק את האגודה השיתופית, ועל כך הוויכוח. אולי אפשר לעשות את אותו דבר גם עם האגודה השיתופית. יש היצר הזה לפרק ולהרוס, ברגע שהגעתי, עשנו לי את המניה שלי, אני לוקח את הכסף, הוא הולך הביתה, לא רוצה את השיתוף יותר. ועל זה עיקר הוויכוח. עכשיו, מה שמאוד מתאים לאגודה השיתופית, וזה קורה היום באירופה ובארצות אחרות, וזה בטח יאיר יכול לספר על זה יותר ממני, ערב טוב יאיר, זה היא מתאימה מאוד לטיפול בשירותי רווחה. אנחנו יודעים למה קמות כל כך הרבה עמותות לטפל בכל מיני שירותי רווחה, מפני שהמדינה משתחררת לאט לאט ומוציאה לארטסורסינג כל מיני דברים שהמדינה עשתה קודם. והקואופרטיב הוא גוף וכלי מאוד מאוד מתאים לטפל בדברים האלה, ובכל העולם כולו קמים יותר ויותר אגודות שיתופיות שעוסקות בשירותי רווחה ומחליפות את מה שהמדינה מחסירה ולא נותנת. אז גם אנחנו יכולים. וכשמפריטים חברות, הנה, מפריטים את ארקיה, צריך מהר להתלבש על זה ולהגיד לעובדים, חבר'ה, קחו את זה לידיים שלכם, תקימו תאגיד שלכם, נעלו את עצמכם, אל תתנו לבוס, בוס חדש, איזה מיליונר אחר לבוא לנהל אתכם. או כל דבר שיופרט, צריך לתפוס אותו ולהפוך אותו לאיגוד של העובדים. ועכשיו כמה מילים שהבטחתי על מונדרגון, יש לי עוד זמן. מה זה מונדרגון? אז זו באמת דוגמה שכמו שאמרתי קודם, חבריה בעבר, לפני 30 שנה, היו באים לארץ ומגיעים בתנועה הקיבוצית, איך באמת עושים, איך בונים קואופרטיב נכון וחוזרים לשם וכן הלאה. כשביקרנו שם, אני הייתי שם לפני שנתיים, עם קבוצה שרובה היו קיבוצניקים, אז ראינו, התרשמנו, התפעלנו, התמוגגנו, אבל כמה מחבריי הקיבוצניקים אמרו, טוב, אנחנו תנועה של כמעט 100 שנה, אין תנועה של 50 שנה, נראה אותם בעוד 50 שנה. אבל אני חושבת שנראה אותם בעוד 50 שנה, והם יהיו עדיין לא מוכן, הם תנועה נהדרת. עכשיו, התנועה הזאת התחילה כשבזמן פרנקו במלחמת האזרחים בספרד, קומר צעיר הוגלה לעיירה נידחת בערי הפירנאים שקוראים לה מונדרגון. קוראים לקומר קראו חוזה מריה ארז מנדיירטה, נורא קשה להגיד את שמו, אבל הוא היה מנהיג דגול, הוא הגיע למקום הזה וראה שיש שם עוני ומצוקה והחליט שצריך לעשות משהו להרים את הקהילה. אז קודם כל הוא יצר שם בית ספר, מוסד חינוכי, בית ספר מקצועי לנערים. לימד אותם מקצוע, מקצוע טכני. עם חמישה מהבוגרים, בשנות ה-50 הראשונות, תחילת שנות ה-50, עם חמישה מבוגרי בית הספר, הוא הקים את הקואופרטיב הראשון, כל אחד הביא קצת כסף מהבית, קנו מפעל פיירסייד כזה של תנורי נפט, שהתפרק, מפעל שגבה, קנו אותו, והפכו להיות הקואופרטיב הראשון. והמפעל הזה שהיום קוראים לזה פגור, אז הם התחילו באולגור, כי קראו לו על שמות ראשי תיבות של... מה? היום פגור זה אימפריה, זה לא... היום פגור זה אימפריה של כל חשמל הבית, של תנורי אפייה ובישול ומזגנים, לא מזגנים, מדיחי כלים, כל... מוצרים לבנים. מוצרים לבנים למטבח.
זה מפעל, אני ביקרתי בו, זה אימפריה אדירה, זה 70 דונם מפעל, זה בדיוק כמו סמינר מפעל, כל המרחב שלנו נכנס לתוך בית החרושת האחד הזה, ועובדים שם בקבוצות, ועובדים שם אנשים צעירים, ונשים צעירות, ונראה שהם עובדים בכיף. במונדרגון יש קרוב ל-400 מפעלים. במונדרגון עצמה, ה-MCC, הארגון הזה, התנועה הקואופרטיבית של הבסקים במונדרגון היא בערך 150 קואופרטיבים. אבל בכל האזור יש עוד הרבה יותר מפעלים וקואופרטיבים נוספים. עכשיו הם, מהקואופרטיב האחד הזה, מהאולגור הזה, ואנחנו פגשנו שניים מהוותיקים המדהימים שלהם, הם מדברים ופוגשים אותם, זה כמו קיבוצניקים ותיקים שמדברים לנו, היו ערכים ומודאגים, והם גידו הצעירים, זה היה נפלא לפגוש אותם. על כל פנים, אורמצ'ה, אחד הוותיקים האלה, האור של האולגור, סיפר לנו שבאמת הוא ביקר בארץ וראה את התנועה הקיבוצית, ואז הוא אמר להם, הם לא רצו שיברחו להם המוחות הטובים של הניהול, בקיבוץ עוד היה כל אחד לפי יכולתו וכל אחד לפי צרכיו, עוד לא חלמנו אז על שכר דיפרנציאלי, אבל הוא הכניס שם שיטה של שכר דיפרנציאלי, הוא אמר להם כמו בקיבוץ, הם שמרו שזה יהיה 1-3, זאת אומרת שהפערים בין המשכורת הגבוהה של מי שעובד בנימול ובין הפועל הפשוט לא יהיו יותר מ-1-3, היו 3 דרגות משכורת, היום הם כבר הגיעו ליותר מזה כדי למנוע בריחת מוחות, יש כבר 1-6 או 1-9, אבל הם עדיין שומרים על פערים נמוכים, עדיין הם אומרים שהמנהלים הגבוהים ביותר שלהם מקבלים פחות מה שבשוק החופשי, והפועל הפשוט שרק נכנס מקבל יותר מה שבשוק החופשי, הוא בוודאי מקבל משכורת מינימום, לא כמו שאפרים דיבר קודם על תעשיינים שאפילו משכורת מינימום לא משלמים. וכן, בבקשה. יש לי שאלה, יכול להיות שתתייחסים לה, אבל אני מניחה שכרגע בעולם יש הרבה אנשים או שחלקנו שכירים, או שחלקנו עצמאיים, או שחלקנו שוקלים להקים איזשהו עסק ביחד עם עוד אנשים. למה קואופרטיב? זו האלטרנטיבה הטובה. למה קואופרטיב ולא חברות כלכלית רגילה? ולא שותפות או חברה או עמותה או בסדר. אוקיי. אז לכל תאגיד יש המטרה שלו. קואופרטיב הוא לא עמותה, הוא לא בא להקים כדי ללכת לקרנות ולבקש תרומות. הוא בא להיות עסק עצמאי של קבוצת אנשים והוא צריך להרוויח. הוא לא למטרות רווח, הוא צריך להרוויח לרווחה של חבריו, הוא לא צריך לעשות עושר גדול, אם הוא יעשה עושר גדול במקרה, אז אתם, לצערנו, כשהם מתעשרים, אז מה שקורה עם אגב, אז הם לא רוצים לקבל, היום הם עוד קואופרטיב, אבל הם כבר לא מקבלים חברים חדשים, וכבר שנתיים הם לא מקבלים צעירים, אז התנועה בסוף תגווה, נשארו רק הנהגים הוותיקים, ונוח להם יותר להשיג שכירים ולשלם פחות מה שנכניס עוד חברים. אז זה, אם הם לא יחזרו בהם ולא יחזרו, יכניסו חברים חדשים, הם יגבעו בסוף. לא יישארו חברים. אבל למה קואופרטיב? א', יש בזה מידה של אידיאולוגיה. שאנחנו רוצים עסק משותף של קבוצת אנשים שמנוהל בצורה דמוקרטית, שהמניה של כל אחד שווה, אין אחד שיש לו 80 מניות ואחד שיש לו אחת, אין אחד עשיר ואחד... אחד שמקבל, אלא עושים את הכל ביחד על רמה שווה, שוויוני, יכול להיות שלא שוויוני לגמרי, יכול להיות שמי שעובד 15 שעות ביום יקבל יותר משמי שעובד 6 שעות ביום, או לפעמים זה, יש המון מודלים של קואופרטיב, זה לא דבר אחד, יש קואופרטיב שהוא רשת של עצמאים, שכל אחד מרוויח לפי מה שהוא יכול, אבל ברשת המשותפת, הוא מכניס את המניה שלו, והוא מקבל את הדיבידנדים כשמרוויחים, או יש שיווק משותף, או יש... כלומר, זה תאגיד שהוא שיתוף, אבל... ובווריאציות שונות. עכשיו, למה הוא יותר טוב מחברה? כי חברה היא עסק פרטי של מי שהוא בעליה. פה אין בעלים אחד, אלא הקבוצה היא הבעלים, ועושים את זה ביחד. ברור שיש פה יסוד אידיאולוגי, ובשביל זה צריך לרצות לחיות באיזשהו שיתוף. אז אני חיה בשיתוף טוטלי, אני עוד חיה בקיבוץ מאוד שיתופי, אבל קואופרטיב הוא לא קומונה, הוא לא קיבוץ, אבל הוא מקום עבודה משותף ששייך לחבורת הבעלים שלו. ועכשיו, בארצות אירופה למשל, יש לזה יתרונות גם במיסוי, גם בפטור ממכרזים, מפני שאירופה מעודדת קואופרטיבית. אנחנו עוד לא הגענו לזה בארץ, אנחנו מקווים לעשות לובי, ולעודד את המחוקקים שלנו
אגב, הוא זליגמן אמר לנו בהרצאתו בכנס ש-42 מחברי הכנסת הם חברי אגודות שיתופיות. והם צריכים להיות הרבה יותר ערים באמת וליצור חקיקה מעודדת. נראה, עכשיו שיעבור חוק האגוד השיתופי החדש, צריך אולי לנסות לעשות לובי ולהיאבק על זה שבאמת החקיקה תהיה תומכת ועובדת בקואופרציה של הקואופרטיב, יהיה יתרון על חברות פרטיות, גם במיסוי, גם במכרזים וכן הלאה. אז זה עוד לא קיים בארצנו, אבל באירופה זה נמצא, ובארצות אחרות זה נמצא. עכשיו נחזור, אבל ברור שזה מתוך בחירה. מי שרוצה להיות עצמאי ולעשות עסק משלו ולא לשתף פעולה, ונקראתי יחד עם עוד חברה שלי לאיזה קבוצה... למה שתף פעולה גם בעסק עצמאי? לקבוצת נשים ברמלה למשל, שאנחנו קוראים לנו לכל מיני מקומות לקבוצות שרוצות להקים קואופרטיב ושנדבר איתן, נספר להם על זה. וזה היו כולן עולות חדשות מארצות חבר העמים לשעבר, כל אחת אסרטיבית, מה זה, אישה, אישה. אבל כל אחת מהן חשבה שהשנייה ממש לא יודעת כלום. אני אגיד לך מה, ואנחנו יצאנו משם סטיבנים, אמרנו אחת לשנייה, אלה בחיים לא תקן לקופרטיב. הן לא מסוגלות לשתף פעולה, לא מסוגלות לתקשר, כל אחת חושבת שרק היא יודעת. אז ברור שאם אנשים כאלה אי אפשר להקים משהו שיתופי. אבל צריך לבחון מי כן מוכן להתגייס לעסק שיתופי. על כל פנים, מה שלמדנו ככה במוד רגול, היום זה תנועה אמרתי של 150 קואופרטיבים, שכוללת גם תעשייה, כמו פגור שהיא ענקית, כמו... אין להם הרבה הייטק ודברים מאוד חדישים דווקא, עם תעשייה די ישנה. יש להם איריזר, אתם רואים את המרכבים, אוטובוסים שנוסעים, זה שלהם. הם מקימים היום מפעלים גם במקומות אחרים בעולם, כבר במרוקו ובפולין ובכל מיני מקומות יוצאים. שאלנו אותם, עכשיו אם אתם מקימים מפעל במרוקו או בפולין, אתם גם משדרים את החזון החברתי שלכם? אז הם אומרים, כן, אנחנו מקימים את המפעל, ואז מנסים גם, שולחים אנשים שלנו, ואז מנסים גם לערב את העובדים המקומיים, ולמכור להם גם את התורה של הקואופרציה. אז זה בשלבים. עכשיו, יש להם אוניברסיטה שלהם, מדהימה. יש להם בנק. תכף נגיע, זה גולת הכותרת, וזה הלוואי עלינו התנועה הקיבוצית, מה שיש להם. מההתחלה, אם כבר הזכרת את הבנק, מההתחלה, מהקואופרטיב הראשון, הם יצרו קופה משותפת וקראו לה קופת העובדים, ככה לבורל. היום קופת העובדים הזו היא הבנק החמישי בגודלו בספרד, והיא מגלגלת את כל התנועה הזאת. זאת אומרת, 3,000 אנשים צעירים עומדים בתור בשביל להתקבל לתנועה, ותראו, בשוק החופשי יכול להיות שאני יכול לתשובה לשאלתך, בשוק החופשי יכלו להתפרנס אולי יותר טוב. אבל הם כן מחפשים את היחד, את רשת הביטחון המשותפת, יש שם ביטחון סוציאלי, יש שם קואופרטיב שנותן להם פנסיה וביטחון סוציאלי. מחלקים דיבידנד פעם בשנה. ומחלקים דיבידנדים כשיש רווחים, כשקואופרטיב לא טוב, אז יש להם שם מו"פ, יש קואופרטיב שהוא מו"פ, יש הבנק בודק כל אחד ועושה תוכנית ההיתכנות והכלכלית. כלומר, גם כשמקימים קואופרטיב חדש, הבנק בודק את ההיתכנות. גם כשלקואופרטיב לא הולך והבנק מחליט לסגור אותו, הוא סוגר אותו, אבל הוא מפזר את העובדים בקואופרטיבים אחרים, הם לא נשארים בלי פרנסה. זאת אומרת שהביטחון הסוציאלי הוא מלא, הוא סגור. עכשיו יש שם מחויבות לקהילה ולכל אחד מהקואופרטיבים חייב להפריש משהו מההכנסות שלו, מהרווחים שלו, לתחומים של תרבות וספורט בקהילה. יש דאגה, כלומר, הם לא... יש שם שיקומים משותפים, קו-האוזינג בסביב הלבה הזאת. אתה לא חייב להיות, זה לא קיבוץ שאתה... זה טוטלי שאתה חייב להיות גם לקחת את שירותי הבריאות וגם את החינוך. אתה יכול לשלוח את הילד לבית ספר שהוא לא של הקואופרטיב. אתה לא חייב דווקא ללכת לרופא של הקופת חולים של הקואופרטיב. אבל יש לך את כל האפשרויות ליהנות ממה שהתנועה המקיפה הזאת מציעה לך. ועובדה שזה מושך וצעירים עומדים בתור להיכנס על בסיס מקום עבודה. אתה נכנס רק שיש לך מקום עבודה. מאוד כדאי לראות את הדוגמה המונולוגונית, שווה ללמוד ממנה. והיא לא לבד בעולם, זאת אומרת, זאת תנועה מאוד יפה ומאוד כוללנית, שיש בה הרבה, יש בה מרכז לפיתוח ויש בה כל מיני דברים. היא באמת מאוד ראויה לחיקוי ומאוד מעוררת קנאה. וכמו שהחברים שלי אמרו, טוב, נראה אותם בעוד 50 שנה לאן הם יגיעו. בסדר. מה הבן אדם משאיר אחריו? אם יש לו מניה, הוא לא יכול לממש אותה, והוא חלילה הולך לעולמו, אז התלויים בו הם נשארים חסרי כל.
לפי ההיגיון. לא, הוא מקבל כל שנה, הם אפילו לא קוראים למשכורת שהם מקבלים, הם לא קוראים למשכורת, הם אומרים שזה דמי, זה דמי קדימה על חשבון הדיבידנד שהוא יקבל בסוף השנה. הם מקבלים דיבידנדים מהרווח של הקואופרטיב שהם עובדים בו. הם משתחררים מהחברות בקואופרטיב והם מקבלים את המניה כשהם יוצאים לפנסיה או כשהם עוזבים. הם יכולים לעזוב את הקואופרטיב, אבל אז המניה היא לא מלוא הרכוש שלו בתוך הקפיטל של התאגיד. תמיד בתאגיד, והתאגיד תמיד נשאר הון עצמי, כדי שלא יתחסל התאגיד, שלא יקרה מה שקרה בדן, שכל אחד משך את המניה והתחסל התאגיד ונשאר החברה פרטית. אלא תמיד נשאר, כמו בקיבוץ, אתה לא יכול לחלק את כל הון הקיבוץ לחבריו, אלא תמיד נשאר הון עצמי, או שנשאר או שלא, או החובות של הקיבוץ, לא חשוב. אבל לא מחלקים את הכל. על מרכז הקואופרציה שמעתם? יש עוד חיה כזו. יש ברחוב הארבעה בתל אביב, מוסד שנקרא מרכז הקואופרציה ליצרנות, שירותים ותחבורה. בדרך כלל מנהל אותו איש אגד, והמנהל הקודם שהיה גם כן איש אגד הלך עכשיו להתאחדות לכדורגל, זה איש מנחם, והחליף אותו יהודי בשם מיכה ברנר, שבא עם כוונות רציניות ועם חזון, והוא רוצה להקים את העסק מחדש, והוא אומר, אני לא הולך לבזבז פה 3-4 שנים עד שאני רוצה לתעשייה מאגד, אני רוצה לעשות משהו בשנים האלה. השבוע ישבתי עם חברה שרוצה להקים קואופרטיב של מטפלות בתנועה, תנועה שנקראת נחל זורם, מורי אוהבי אותו, והקשבתי טוב איך החבר'ה למרכז הקואופרציה הסגרו לה, איך הם הולכים לעזור לה והם הולכים לעזור לה, ויהיה הרבה סיוע, כולל ייעוץ משפטי, היועץ המשפטי עומד לרשותה, היועץ הכלכלי עומד לרשותה, היועץ הארגוני עומד לרשותה של מרכז הקואופרציה, פלוס הכנת המאזן הראשון של השנה הראשונה עוד חינם, אחר כך בשנה השנייה היא כבר צריכה לשלם, אם היא ממשיכה, היא צריכה לשלם דמי חברות ולקבל את כל השירותים ותשלום דמי חבר. בכל פנים, יש, אנחנו מרושתים עם קרן תנופה לצמיחה בהסתדרות ועם מרכז הקואופרציה, עומדים לרשותכם שמי שירצה, חבורה של 7 אנשים לפחות, שתרצה להקים איזשהו קואופרטיב ואיזשהו תחום, נשמח לעזור לכם ורק לפנות. אנחנו שמחים לשמוע על כל קבוצה כזאת חדשה שקמה ומתכוונים להחיות את הנושא לעשות לו רנסנס. תודה רבה.